במוצאים יום כיפורים ובלילה שאחריו ניסו המוצאים את מה שהם קוראים הנחתות מסיביות של קומנדו והליקופטרים. היום ראיתי את השלד השריף של ההנחתות המסיביות האלה, שלא לדבר על מאות אנשי קומנדו שקבועים בידי כוחותינו, וחלק גדול מהם נתפס, החלק הגדול האחרון נתפס היום אחר הצהריים. ראיתי בטיסה לאורך הנתיב שלי שטסתי בו זוגות זוגות של הליקופטרים גדולים שרופים ממש, אשר כוחותינו תפסו אותם בכל מיני דרכים שונים בשעת ההנחתה. כפי הנראה אין אצלם דבר כזה שנקרא פינוי, זאת אומרת להנחית את הכוח שיבצע את משימתו ולפנות אותו. קיים אצלם רק דבר אחד, זה הנחתה, הנחתה מאוד לא מסודרת, מאוד פרימיטיבית. באים, נופלים על שטח, פורקים את הקומנדו ומסתלקים. ויותר לציין שבתוך ההליקופטרים, במקרה הזה, של ה-8, היו 25 לוחמי קומנדו נועזים כאלה, שאפילו לא ירדו מההליקופטר. אז את ההליקופטרים הגדולים שלהם יותר, שיש להם אותם בכמויות, כמות שכם עוד לא הפעילו. כך שהליקופטר הנפוץ ביותר היה מ-8. המ-8 הוא בדיוק בסדר גודל ובמבנה הוא דומה לסופרסלון שלנו. כמו כל שאר כלי הטיס, גם המהירים יותר והאיטיים יותר, זה בעצם העתקה מהעולם המערבי. המ-8 הוא העתקה של הסלון. מקום מנועיו, צורת מנועיו, צורת הרוטו, מבנה התא, מבנה תא הטייסים, הרבה מאוד לסופרסלון, ובכושר ובביצועים הוא בעצם סופרסלון רוסי. במקרה הזה, כפי שסיפרתי לך על הזוגות השרופים, היו כאלה שלא נשרפו, היו כאלה שסתם הסתובבו וברחו לאחר שהמשכים שלנו פגעו באחד מהמבנה. במקרה אחד אני ראיתי את זה במו עיניי, הייתי בבסיס אי שם, כשמצאנו לטייס הפנטום שיש מבנה כזה בדרך, הוא פגע ופיצץ באוויר אחד מהם, וראיתי ממש במו עיניי איך שהאחרים קונים ובורחים כל עוד נצם בם ומסתמכים בכיסוי של האור האחרון והגובה הנמוך. במקרה הזה של ההליקופטר שאני מתעסק בו, ויש עוד כאלה, זה פשוט הטסה גרועה, רמת ביצוע נמוכה ביותר, שבר את כאן הנפע הקדמי, ומעשה ההליקופטר שמור גם היום, אני מעטי אותו, אני מעריך שאני אטיס אותו מחר, לאן שקיבלתי הוראה להטיס אותו. וזהו, זה הליקופטר בסך הכל די יעיל ודי טוב, פשוט וטוב.